ויהי אחרי מות משה עבד אדוני, ויאמר אדוני אל יהושע בן נון, משרת משה לאמור, משה עבדי מת, ועתה קום עבור את הירדן הזה, אתה וכל העם הזה, אל הארץ אשר אנוכי נותן להם לבני ישראל. כל מקום אשר תדרוך כף רגליכם בו, לכם נתתיו, כאשר דיברתי אל משה. מהמדבר והלבנון הזה, ועד הנהר הגדול נהר פרת, כל ארץ החיטים, ועד הים הגדול מבוא השמש, יהיה גבולכם. לא יתייצב איש לפניך כל ימי חייך, כאשר הייתי עם משה, אהיה עמך, לא ארפך ולא אעזבך. חזק ואמץ, כי אתה תנחיל את העם הזה, את הארץ אשר נשבעתי לאבותם לתת להם. רק חזק ואמץ מאוד לשמור לעשות ככל התורה אשר ציווך משה עבדי, אל תסור ממנה ימין ושמאל, למען תשכיל בכל אשר תלך. לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה, למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו, כי אז תצליח את דרכיך, ואז תשכיל. הלא ציוויתיך, חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחת, כי עמך אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. ויצב יהושע את שוטרי העם לאמור, עברו בקרב המחנה וצבו את העם לאמור, הכינו לכם צדה, כי בעוד שלושת ימים אתם עוברים את הירדן הזה לבוא לרשת את הארץ אשר אדוני אלוהיכם נותן לכם לרשתה. ולראובני ולגדי ולחצי שבט המנשה אמר יהושע לאמור, זכור את הדבר אשר ציווה אתכם משה עבד אדוני לאמור, אדוני אלוהיכם מניח לכם ונתן לכם את הארץ הזאת. נשיכם, טפיכם ומקניכם ישבו בארץ אשר נתן לכם משה בעבר הירדן, ואתם תעברו חמושים לפני אחיכם, כל גיבורי החיל, ועזרתם אותם, עד אשר יניח אדוני לאחיכם ככם, וירשו גם המה את הארץ אשר אדוני אלוהיכם נותן להם, ושבתם לארץ ירושתכם, וירשתם אותה, אשר נתן לכם משה עבד אדוני, בעבר הירדן, מזרח השמש. ויענו את יהושע לאמור, כל אשר ציוויתנו נעשה, ואל כל אשר תשלחנו נלך. ככל אשר שמענו אל משה, כן נשמע אליך, רק יהיה אדוני אלוהיך עמך, כאשר היה עם משה. כל איש אשר ימרה את פיך, ולא ישמע את דבריך, לכל אשר תצוונו יומת, רק חזק ואמץ.